מדרש מקסים על מעמד הר סיני מתאר איך היה נשמע קול של השם שיצאה בעולם. כן, כתוב משה ידבר ואלוהים יעננו בקול. באיזה קול? אז המדרש אומר, נאמר קול השם בכוח, לא נאמר קול השם בכוחו, אלא בכוח. בכוחו של כל אחד ואחד. המדרש אומר, זקנים לפי כוחם, תינוקות לפי כוחם, נשים מעוברות לפי כוחם, יונקים לפי כוחם, ומשה לפי כוחו. כלומר, בעצם, החוויה של הפגישה עם העוצמה הזאת של הנוכחות האלוהית, הייתה לכל אחד באשר הוא שם, לפי המימדים, לפי העוצמות, לפי יכולת הקליטה שהוא יכול להכיל. המורה שלי, פרופסור אביגדור שינן, סיפר שהוא היה יועץ לסרט נסיך מצרים, הביאו אותו בתור יועץ למדרש, והוא מספר על ההתלבטות שהייתה להם ליוצרי הסרט, כשמשה פוגש את הקדוש ברוך הוא בסנה, באיזה קול כן, התגלה אליו אלוהים. והיו להם שם כל מיני הצעות מאוד מאוד יצירתיות, ובסוף הם בחרו דבר שהוא מאוד עמוק בעיניי, הם בחרו שאותו שחקן, אותו מדובב שמדובב את הקול של משה, הוא יהיה זה שמדובב את הקול של אלוהים שפוגש אותו בסנה. כלומר, יש כאן אמירה שאנחנו בעצם כן שומעים או פוגשים את הקדוש ברוך הוא מתוכנו, בכלים שלנו, ביכולת ההכלה שלנו, בקול שלנו. זאת אמירה, אנחנו לא יודעים איך נשמע הקול של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים איך משה פגש אותו, אנחנו יודעים איך כל אחד יכול לפגוש אותו. במידה רבה זה מתאים למה שהרמב״ם אומר על השגחה פרטית. הוא אומר שככל שאדם יותר מכיר את אלוהים, כן, בשפה שלו, יותר נדבק בשכל הפועל, יותר יכול להשיג בשכלו את המהות של אלוהים, אז הוא יותר מושגח. מה זה אומר? זה אומר שככל שאני יותר נמצאת עם אלוהים, הוא יותר נמצא איתי. כשחושבים על זה לעומק, זה מאוד עמוק, אבל זה גם מאוד פשוט, כן? כשאנחנו מתחברים אליו, הוא מתחבר אלינו. אז בעצם, כן, אפשר לפגוש את הקדוש ברוך הוא בתוכנו, בהרבה מאוד דברים. אנחנו לפגוש אותו בלימוד תורה, כמובן, יכולים לפגוש אותו בנוף מרגש בראשיתי, אנחנו יכולים לפגוש אותו פתאום באיזו תובנה שתהיה לנו בשיעור היסטוריה, ויכולים לפגוש אותו בתובנה בשיעור פיזיקה. אבל כנראה שהדרך הטובה ביותר להתחבר אליו ולפגוש אותו, זה דרך הרצון להידמות אליו ולהיות כמוהו. כתוב שברית קרותה ל-13 מידות שאינן חוזרות ריקם. הקדוש ברוך הוא הראה למשה סדר תפילה, ואמר לו, כל זמן שישראל חוטאים, עשו לפניי כסדר הזה, והרי אני מוחל. באיזה מובן, כן, המידות לא חוזרות ריקם. מה זה, איזה קוד קסמים כזה, שאני אומרת, השם, השם, אל, רחום, וחנון, ערך אפיים, ורב חסד וכולי. אני אומרת את המשפט הזה, אז הפעלתי איזה קסם ומיד מתכפר. אז כאן צריך לדייק. כי לא כתוב, אמרו לפניי כסדר הזה, אלא כתוב, עשו לפניי כסדר הזה. איך עושים את זה? עושים רחום, עושים חנון, עושים ערך אפיים. כלומר, בעצם מנסים להידבק במידותיו. אז אם אנחנו בעצם נהיה צלם אלוהים בעולם, ממילא הוא יהיה איתנו.